אז זה בדיוק התיקון שאנחנו מחויבים מבחינה מוסרית לעשות אותו. מדובר פה באנשים שסבלו המון, ולנו יש את הזכות לסייע להם בסוף חייהם לחיות חיים יותר טובים. אנחנו משנים להם את החיים, אנחנו מאפשרים להם לחיות בכבוד וברווחה. אנחנו רואים היום בעמותה שכמעט ל-40% ממי שמתקשר אלינו ומי שפונה אלינו, יש לנו זכויות והטבות כספיות חדשות להציע שהוא לא ידע בעבר. החוסר ידע במיצוי זכויות בכלל האוכלוסייה המוכר, ובוודאי באוכלוסייה של הקשישים, ועוד יותר באוכלוסייה של ניצולי השואה, שגם ככה חשדנים, עברו הרבה דברים בחיים, ומיצוי זכויות היום באמת מדהים כמה זה יכול לשנות חיים. והקושי נובע או לפעמים מתוך חוסר מודעות לזכויות הקיימות, או לפעמים הוא יודע את הזכויות, אבל פשוט אין בכוחו את הכוחות הנפשיים לצלוח את כל הבירוקרטיה ולעבור את כל התהליך לבד. ופה צוות העמותה עושים עבודת קודש, יקחו אותו יד ביד לאורך התהליך, והוא יקבל זכויות וכספים שהוא לא קיבל אותם קודם. והתייאשתי, ואני אמרתי שאני גומר, אני לא עושה שום דבר, ואם לא דע לי, לא הייתי עושה. ואני לא הכרתי את הזכויות של ניצולי שואה. כשיצאתי לפנסיה, לא היה לי פנסיה, לא היה לי שום דבר. והקצבה הזאת שאני מקבל עכשיו, זה הציל אותי. אנחנו, ניצולי שואה, נמצאים במצב כזה שנפשית קשה לנו. כל מה שיש פה זה הודות לתמיכה הבלתי רגילה שקיבלתי מעמותת אביב. כספים שקיבלנו והם עוזרו לנו להתבסס ולנהל בית ביד יותר רחבה מאשר האפשרויות שהיו לי קודם. יכולתי להקל לקנות לעצמי יותר ממה שיותר דברים שלפני כן לא קניתי. יכולתי להרשות לעצמי לקחת מונית כשהיה לי קשה להגיע עד לאוטובוס. בלי העזרה המקצועית לא היינו מצליחים להגיע למה שהגענו עד עכשיו. חברת BDO ערכה עבורנו מחקר שווי כלכלי ומצאה שה-ROI של העמותה הוא פשוט מדהים. עבור כל 1,000 שקלים שנתרמים לעמותה, ניצולי השואה יקבלו הטבות כספיות בשווי של 46,000 שקלים. תקנות חדשות, חוקים חדשים, פסיקות חדשות, תוכניות חדשות גם בחוץ לארץ, בגרמניה, ופתאום ניצולי שואה שבעבר לא יכלו לקבל כספים, יכולים כיום לקבל כסף. אבל מעבר לזה שזקוק לפה איזושהי הבנה משפטית, אנחנו רואים שהצוות הוא גם עובד סוציאלי. זה לא רק להיות עורך דין, זה להיות אדם שיודע להקשיב. אנחנו במרוץ נגד הזמן. הניצולי השואה האלה, לצערנו, נפטרים כל יום, ועוד מעט לא יהיו בינינו. ומבחינתנו זו באמת שליחות לסייע להם כל עוד שניתן.